כבר אלפי שנים שאנחנו, בני האדם, רותמים את האנרגיה הקיימת בטבע לשיפור איכות החיים שלנו. רוח חזקה, זרימת המים או קרני השמש, כל אלו מקורות לאנרגיה מתחדשת המאפשרים לנו להתקיים מבלי לפגוע בכדור הארץ. עם זאת, מתחילת המהפכה התעשייתית של המאה ה-17, אנחנו עושים שימוש הולך וגובר באנרגיה שמקורה בשריפת נפט ופחם, אשר גורמת לפליטות מזהמות לשינויי אקלים ולנזקים אקולוגיים, ולכן הצורך באנרגיה מתחדשת ולא מזהמת חזק מתמיד. דוד בן גוריון הבין את חשיבות העניין כבר בשנות ה-50. הוא היה מהראשונים לזהות את הפוטנציאל הגלום בשמש הישראלית, ולא רק לשיזוף, ועודד פיתוח חוות סולריות בנגב. כחלק מחזונה של ישראל להפיק 10% מהחשמל באמצעות אנרגיות מתחדשות עד לשנת 2020, החליטה המדינה על קמת מתחם ראשון מסוגו להפקת אנרגיה מתחדשת בדרום הארץ. כיום חזונו של בן גוריון הופך למציאות. כאן, בתחנת הכוח הטרמוסולרית באשלים, שנפתחה ב-2019 במסגרת הסכם הפעלה ל-25 שנים. אז איך הופכים אנרגיית שמש לחשמל? אצלנו, בתחנת הכוח הטרמוסולרית של נגב אנרגיה, משתמשים בטכנולוגיית השוקת הפרבולית. מה זה אומר? בואו נסביר לכם שלב שלב. אנרגיית השמש מגיעה לשדה סולרי של מראות בצורת פרבולות. אלה משיעורי המתמטיקה בתיכון. 90% משטח התחנה מכוסה בכמעט 500,000 מראות בשטח של כמיליון מטרים רבועים. המראות עוקבות אחרי השמש לאורך היום, אוספות את האנרגיה שמגיעה אלינו ממנה ומרכזות אותה על צינורות שמן שנמצאים במוקד הפרבולה. קרני השמש המרוכזות מחממות את השמן, וכך אנרגיית הקרינה הופכת לחום. יותר מ-6,200 טונות השמן שמוזרמות אצלנו בתחנה, עוברו דרך 16,224 שקטות שמחממות אותו לטמפרטורה של 388 מעלות. אל תנסו את זה בבית. באמצעות אנרגיית החום העצומה הזו, אנחנו הופכים מים מטופלים לקיטור. מי אמר ששמן ומים אינם יכולים לעבוד ביחד? הקיטור בלחץ גבוה שנוצר נע במהירות גבוהה דרך טורבינה מחוברת למגנטים חשמליים ענקיים ומסובב אותה. בסלילי החשמל שמותקנים מסביב מיוצר זרם חשמלי במתח גבוה, וזהו, יש לנו חשמל. החשמל שנוצר עובר דרך שנאי שממיר את המתח מ-15 קילוולט ל-161 קילוולט, ומשם מוזרם לרשת ההולכה הארצית. כך, בתוך כחצי שעה, הפכה לקרן שמש לחשמל. ומה קורה כשיש עננים או אובך ואין קרינת שמש ישירה? אצלנו במתקן ישנה מערכת מיוחדת לאגירת חום. במקביל לייצור הקיטור, אם זמינה יותר אנרגיה מהנדרש להפקת החשמל, השמן החם מחמם גם מצבורים ענקיים של מלח נוזלי שמגיע עד ל-380 מעלות. ואם אין אנרגיית שמש זמינה, אנחנו משתמשים במלח הנוזלי כדי לחמם חזרה את השמן, והוא בתורו מחמם את המים ומייצר עוד קיטור. על פני שטח של 3,900 דונם, עם כחצי מיליון מראות ובזכות העבודה המסורה של 70 אנשי הצוות שלנו, אנחנו בנגב אנרגיה מספקים חשמל נקי ל-60,000 משקי בית בישראל, יוצרים תעסוקה בנגב, תורמים להפחתת הפליטות המזהמות, ויחד מפעילים את מיזם האנרגיה המתחדשת הגדול בישראל, ומובילים את ישראל לעתיד נקי, בטוח ויעיל.